103 FM. עכשיו בדיגיטל של 103 FM. בן וינון. בקיצור. יש לנו פריים חדש. איזה יופי. מברוק על המעבר, תשים איזה תמונה מאחורה, שיהיה איזה משהו, כן, אתה יודע, שתקנה איזה רמברנט, משהו. אני מתלבט, באמת, צריך לשים פה איזה תמונה. כן. חשבתי או נוף תל אביבי או ביבי. אחת. היה לילה אחד שנאבקתי על חיי. כן. איזה יום היום? שלשום, ביום ראשון הרי עשינו את המעבר, בלילה התברר שהם שכחו את המיקרו בבית. הם אמרו לי, נחזור לקחת אותו, אמרתי, לא, קטן עליי, אני מעביר את המיקרו, מה זה מיקרו? נסעתי לדירה שלי, לקחתי את המיקרו, בוא, מיקרו זה דבר גדול וכבד, גיליתי. ירדתי איתו במעלית, במינוס אחד בחניון, אני יוצא במעלית, נפתחת למיקרו הדלת, והזכוכית המסתובבת הכבדה. כן, על הרגל. נשברת על הרצפה, מתנפצת ל-100 חלקים, 12 בלילה, אני מתחיל לאסוף את החלקים, כי הם נכנסו למסלול סגירה של הדלת של המעלית, שהיא לא תיתקע, המעלית המעלית תקועה. כן. מפה לשם, אני פתאום שם לב שהמעלית מלא אדם. וואו. עכשיו, זה לא היה אדם של המיקרו. קודם כל אני מתחיל לצחוק, אני מת על מצבים מגוחכים, בעיקר כשאני מכחב בהם, זה חלק מהסיפור של התוכנית הזאת. גדול. אני טס הבית, אני נכנס לאוטו, אחריי נתיב של דם. אני תופס איזה מגבת, לוחץ על היד. רבע שעה אני רואה שאדם נעצר, עוטף אותה בנייר טואלט. קודם כל הייתה לי אופציה לנסוע לבית חולים מאיר כפר סבא. אבל לא, לפני שהגעתי הביתה, אבל אמרתי, אני הרי דיסלקט מרחבי, אין לי ווייז. הווייז הוא על הטלפון. אני הרי אלך לאיבוד בכפר סבא ואני אמות מאיבוד דם בעודי מחפש את בית חולים מאיר. זה יואו, איזה סייע ליוות. לא, סייע ליוות. לא, כאילו, מה יהיה רשום על המצבה? מת בכפר סבא, לא מצא את בית החולים. או נהרג בקטטיים מיקרו. שתיים. ואהרון ברק, עם כל הכבוד שלו, שיחזור לממדים שלו, לממדים של נשיא בית משפט עליון לשעבר. זה הכל. הוא לא מנהל את מדינת ישראל, הוא לא ראש ממשלה, הוא לא משה רבנו, הוא לא נביא. הוא היה נשיא בית המשפט העליון. אדוני, אז למה הזיקו אותו בשביל להביא את העסקת טיעון? למה נתניהו עצמו הזיק אותו? תחזור לממדיך הטבעים. האיש 16 שנה בפנסיה, תעזוב אותו. אתה דקה מלהצטרף לאורלי לוי תחת לבית שלו. בסדר, אוקיי. הוא לא שולט. מותר להפגין מתחת לבית שלו. גם השקר שיש לו לשכה בבית המשפט העליון לא נכון. עשיתי ממנו. אהרון ברק כבר לא פה. היהודי הגדול ביותר. כבר לא פה. שחי במאה הזאת. יש בית משפט עליון מאוזן. יאללה, יאללה. והציבור, אני לפני הבייס של נתניהו מדבר על מערכת המשפט, ואני ניהלתי מאבקים למען עילת גרסטל, למען פיצול תפקיד היועץ, למען פסקת התגברות. אתה אמרת דברי אלוקים חיים. אבל נתניהו בלם אותם. והשיחה היא עכשיו לא יריב לוין, השיחה היא נתניהו. וכשבנט אתה תופס אותו באיזה שינוי דעת, אתה עושה פה צרמוניה ורוקד דרבוקה, וכשנתניהו בצורה ב-180 מעלות מעביר עכשיו תוכנית שהיא לא איזון, בעד איזון אני, מעביר עכשיו תוכנית שמחסלת את העליון, כל הכוח רק בידיים של הממשלה. עכשיו יש לי חדשות בשבילך, או שזה יקרה והמדינה לא תהיה אותה מדינה והיא תתפצל. טוב. היא תתפצל לפיצול קבע. אוקיי. תקשיב, אני אומר לך את האמת. כן, הילדים בבקשה. שלי לא יגדלו במדינה כזאת, אוקיי. הם יגדלו באוטונומיה. אוקיי. אנחנו לא נעזוב פה, אבל אנחנו נעשה הרבה דברים שיגרמו לנו להתחלק לאוטונומיה. זה לא יקרה. אוקיי. ישראל היא דמוקרטית. אתם רוצים שמשפחת נתניהו תהיה פה בית מלוכה החדש? בן, תקימו גם בית אני מקדש. אני מציע שתשתה כוס מים. אני מציע לא שתשתה כוס מים. יש לי הנה, ויש לי חדשות בשבילך. זה לא יקרה איתנו. ויש לי חדשות בשבילך. א', זה יקרה. ב', לגבי נתניהו, אתה יודע מה ההבדל בין נתניהו לבנט? נחיה ונראה. יודע... אוקיי, נחיה ונראה. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.